החלטתם לקנות דירה. מזל טוב. כשהמחירים איבדו את הבלמים וכולם מחפשים רק רווחים, שמסביב יזמיות נופלות ומרפסות קורסות, מסתבר שאפשר לעשות טעויות. אז ראיתם כבר עשרות דירות, ועכשיו צריך לבדוק משכנתאות, ולא לשכוח עלויות נוספות ולוודא שאין בבית חריגות, ואולי חלילה רטיבויות, ורק שלא בעקיפין תגלו שעורך הדין הוא בכלל ענייני גירושין, ועוד ללא מוניטין. נשמע מסובך? הכירו את המרכז הישראלי לצרכנות נדל"ן. כל השירותים לקניית דירה תחת קורת גג אחת ובמחיר מסובסד. נדאג לכם למשכנתה בתנאים אופטימליים ונתנהל מול הבנקים השונים. נערוך עבורכם בדק בית להערכת מצבה הפיזי של הדירה. נספק חוות דעת שמאית הבודקת בעיות רישום, חריגות בנייה והערכת שווי. משרד עורכי דין מוביל ילווה אתכם עד להשלמת העסקה. איתנו, התהליך הופך לבטוח, חסכוני ופשוט. אז למה לשלם יותר? לפגישת ייעוץ חינם התקשרו